שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ הדייג בוא לדוג איתי. בסרטון הזה אני אמליץ על דמויים לדייג דורדות, צ'פורות, דניס בר, איך שלא תקראו לזה. את הדורדות אפשר לדוג גם כשהים הוא פלטה, שלדעתי זה יתרון. אפשר לתפוס את הדורדות על כל מיני סוגים של דמויים. אני אמליץ פה על כמה דמויים. אז דבר ראשון אני ממליץ על תולעי סיליקון. אלה תולעי סיליקון של חברת ברקלי, תולעים מעולות, הן מגיעות בתוך נוזל שיש לו ריח. אני חותך אותם לחתיכות ופשוט מלביש על צ'יבורשקה עם קרס או על ג'יגד. אלה עוד תולעים של ברקלי, גם להם יש ריח. מי שרוצה, יש גם את התולעים מאלי אקספרס. אלה לדוגמה מאלי אקספרס. יש להם ריח. אלה עוד תולעים מאלי אקספרס. גם להם יש ריח. והדבר הבא שאני ממליץ עליו זה דמויי מינו קטנים, כמו של הסרגוסים, למשל האיים הסוכרי, דואו ריוקי, האיים האייסן, גם החיקוי יכול לעבוד מעולה. מייג'ור קראפט, וגם הסינים יכולים לעבוד בצורה טובה. זה הכל, בהצלחה לכולם.